הקתליטוי, כי שנאת אותו. שלושה גדולי העיר הפצירו בו מיום ליום, כי ינסני ויתנני להיות לו לפקיד. כי חבר בחר באיש פקיד קרבבו, איש כסף שמו, יליד עיר פלורנס. ואתה, הגידה רדי, האם עלי החובה לאהבה את הכושי? עזוב אותו, ואל תוסף לו עובדו. אל תירא, אדוני. הנני עובד אותו למעני. הנני האיש ללבב כשאתה רואיני לעיניים. קראת אביה, עוררה אותו משנתו. הוי! הוי! פיגול! פיגול! אדוני! קום! גנבים! גנבים! מה זה? כל הצעקה שם? הנה מה אנוכי שומע? הנה אתה ברגע הזה! תאי שחור זקן ידוש רחלך הזקה מחלב. הנה זה אתה! בתך עומדת לפני הכושי, כעומדת לפני שור פעל ריבה. היי, משוגעים אתם. ואתה ראה אם תמצאנה בבית או בהדר. מהרו! הוציאו אש! אבו נר כרגע! נר! נר! הנני הולך למקומי. ואתה, שלום לך רדי. הילדה איננה. הידעת איפה נוכל ללכוד אותה ואת הכושי? רך נחה אותנו. אחרי, מה הגידים אלה עולים משם? הלא הם עבדי הנשיא עם כסף בגידי. שלום ברכם אחי, חדשות בפיכם. הנשיא פוקד לשלומך, שר הצבא. הוא מבקש לראות את פניך כרגע. פיגול, אדוני! הנה זה הכושי! הוא שודד, השמד, השמד! גונב נפש, פריץ נמאס! איפה הסתרת ביתי? בחברי קסם משכת אותה אחריך! איש חרמי! החרישו הרגו כולכם, איש על ירים ידו. גם מעבר מזה ומזה. בבית הכלא תלך. הנשיא יושב בזה בסוד שרי עצתו. וגם אתה נקראת לבוא בתוך הקרואים. הנשיא בסוד עצתו יושב בלילה הזה? הביאו אותו בפניו. התורגמים יורדים באוניות לכפתור. הנה פיגול בא, עם הכושי גיבור החיל. איציאל, גיבור חיל.
שלום ברוכה, יכול היקר. מה לך? מה נהיית? בתי, טמאה וחללה, גנובתי לילה, על ידי קסמים ויין רעל, חברי חבר. חי אני כי האיש ההוא, אשר השיב יצחק, והדיח אותה מעריך, יישא עוונו. האיש הוא הכושי הזה, העומד לפניך. מה יש בפיך להצדיק נפשך? שרים נכבדים, הן אמת הדבר. בת הזקן הזה, לקקתיה לי לאישה, וזה כל פשעי וחטאתי. הגט נא איציאל, האם שבית נפש הנערה באחות הכלכלות? אביה אהב אותי, ויקראני לבוא לביתו, לא אחת ולא שתיים, כי חפץ לשמוע מפי כל דברי הימים מתולדות ימי שני חיי. היא אהבתני על עברי כגבר בים צרה, ואני אהבתיה על אשר נחמרו חכמיה עליי. זהו הלחש, וזה הקסם אשר קסמתי. לחווה אותה. אני בך, אמתך. אכן, שם בעלי כנגדי. ולכן כל הכבוד אשר עשתה לך עמי. כי שכחה בית אביך, ותלך אחרי אדונך. ככבוד הזה, גם אני אעשה. להושיע לך. בתי, אינך עוד, לכי אחריו, בשלום. אבא הנשיא, פנה לדברי המדינה. התור גמי בחיל כבד, ועודים לקראת כפתור. תלך בראש החיל לפקד צבא המלחמה. כי אהבתי את הכושי. למענך עמו. תנו לי ללכת עמו? היכן? שים עיניך עליה, כושי, כי מרמה בפיה, פן תעקוב בעלה, כאשר עקבה אביה. את אשתי בנפשי אהבנה. בואי אליי שם, רק רגעים אחרים נתונים לנו לעתידים. אין להעביר המועד. הנני, הולך לטבוע בנחל כרגע. לא אדע מה אעשה. בבושת פנים, אודה כי אהבתי לאסנת גברה מכוח הסבב. שים כסף בכיסך ולך אחרי צבא המלחמה. התחפש בזקן ערוך ואל תשכח צרור כספך. הן לא לאורך ימים תאהב אסנת את הכושי, ואם לא אזלת ידי תבוא אליה ובלתן. לכן הכן לך כספך. כן אמצא לי צרור כסף בכנפי איש בר זה, ואני שונא את הכושי. ומה גם כי רבים אומרים כי על יצואי עליו, ואף כי לא אדע אם אמת נכון הדבר, כל זאת אגמול עליו. וחסד הוא האיש אשר יהיה ככלי חפץ בידי.
על שינו באוזני הכושי לאמור כי ראיתיו מצחק את אסנת הגבירה ועברו רוח קינה לחשוב כי סטתה אשתו והכושי בתום ליבו את עורמתי לא יכיר. ברוך רוח הגבירה, ברוך רוח בכפתור. שור, כן לך. חסד, יקר והנכבד. ידעת להגיד לי אם ישנו מישהי אדוני. שעורות שחקים בים הפרידו ביני ובינו. הנה, הוא הולך לקראתנו. שלום ראיתי! לך לנחמון, לך דואג, אביא את הכלים מן הספינה. צא החוף, ושם פגשה הכתב. רק לדעת בלתי, כי אסנת אוהבת את כסף. אותו היא אוהבת? לא אוכל להאמין דיברה זו עליך? האם לא ראית איך שתה אצבעותיה על גבו למישהי? להיות זימה ואגבים, וזה בטח דבר ערווה. עמוד על המשמר בלילה הזה, כאשר רקע, והיה בראותו את הפקיד, אשר לזה יחשבך, תבקש לך תואנה, תתגרה אותו בדברים, לא מען, תקחה ומטה, ואני די לי במכה זו. כן אעשה כדברה. לך לשלום. יפול כסת במצודתי, כי הכהו בלשון, ועשית את הכושי לבעלו. והוא יהבני עוד, ונתן לי די זכרי תחת אשר, אבל השכלתי הנחותו כבהמה בבקעה. ולהפריע שלמה ומנוחתו עד להשתגע. בשם שר הצבא, אתייל אדוננו הראש. התבשרו כי אוניות התוגרבים עבדו בים. ולכן היום הזה לכם יום משטר ושמחה. כי ביום הזה תחוגו חג חתונת שר הצבא. יחו יושבי כפתור, יחי אתייל שר הצבא.
כסד על המשמר הלילה. לאט שאהבה נפשי. שלום וברכה, דואג. נשים אל המשמר פעמנו? לא באשמור הזו. הנה, בת יין איתי, ובחורי חמד בבני העיר עומדים שם בחוץ ומבקשים לשתות כוס לחיים, האדון והגבירה. לא בלילה זה הגיוני. לא אוכל לשתות יין. חזק הוא ממני. הנה, ראים אחובים חוץ. הלו, תשתה כוס אחת, והנותר אשתה אני תחתיך. כוס אחת רב ממני. גיבור לשתות אינני. מה תוודא חינם? כן, הלילה ליל הילולים! יעלה ידי כוס אחת, יחיש לריב והתקוטט ככלב הקטון בחיק גברתי. אבו יאיר! אבו יאיר! הנה אסף, כוסי, בחיי, שר הצבא. אל תחשבו כי מסתכל אני. זה נושא דגלי. וזאת היא ימיני. וזאת היא שמאלי. שוטה שיכור אינני אתה, הן אעמוד ולא אנוע. או שפתיי ברור תמלאנה. מפת הנווה הפניים. אם כן איפה, אל תחשבוני. האם קודתו כפן בזיין? זה דרכו תמיד. גברתי המצווה עלינו, לקביע הדבר בצד הצבא. מה לך די? לך מחר אספקית. אך מה הקול הזה? נבל, בליעל! מה לך, חברים? מה זה? את הנבל הזה הקעקע ופצוע! הכני, נא הכני! העוד תחיפי חנבל? אינו הבקית, השבת ידך. הרבה, למה כמכת לחי גם אותך? צא הבקית, הלא שקור אתה. שיכור! אני? לך מחר חוץ אוקרא קשר. קשר! הנה פקיד ידידי! הנה אדונים! עזרו לנו! הרף, כסד! הרף! כנז, אדוני! מה זאת? דימי מוגרים הרצה, הוא דקרני מדקרות מית, מוץ ימות גם הוא. דואג, מי יחל בפרץ? הנה, איש בא פתאום, מצק להושיע לו, וכסד, חרב שלופה, רודף אחריו להכותו, ויגש כנז, ויפצר בו להושיב חרבו אל תערה. ובין כה וכה האיש ברח החוץ, ברח ומצעק בקול גדול, ואנוכי רצתי אחריו. ובבואי מצאתי את שניהם, חרב איש ברעהו, כאשר ראית בעיניך, בבואך גם אתה. שמעני נא כסד, בכל ליבי אהבתיך, אך בגידי לא תחיה עוד. מעתה ועד עולם. שמור דואג על העיר, השקט ריב רמדון. מה לך, הפקיד?
האין פצע בשרקה? שם כבודי, כי גלה ממני. קומה, היה לאיש. רבים דרכים בטוחים לנו לכפר פני השר. עבירה גוררת עבירה, ולכן מאסתי נפשי. החרף רב לך! הנה, אסנת הגבירה מושלת בשר הצבא. שפוק לבך בחיקה ועל ידה תבשע. עצתך טובה. כן, דרכך נוכח. לך אל משכבך בשלום. ואני הנני הולך על משמרתי. כאשר הוא יתחנן אל אסנת לחשיבו אל קנו, והיא תפגיע בעדו אל איתיאל בעלה. אל חש אז באוזניו, כי רק מאשר הקשה בו תפגיע בעדו חזות. וכל זאת אשר תתאמץ לגמול חסד לחסד, כן תיפול בעיני בעלה. השלום לך, רטאי? הן הוכיתי בלילה הזה. מכות הדרב אתם. וכספי אזל מכיסי. ומה הועיל עוד? הזהו פרי עמלי. תימשך פעולתנו. חסד אקדך מכה קטנה, ואתה הורדתהו ממצבה. ויתר דברי חפץ אשמיעך לעת מועד. אל תירא, כסד היקר. יחי לבך, בטוח, כי ככל אשר בכוחי, אעשה להושיע לך. גברתי, הנני הולך מזה. ולמה אתה הולך? התייצב ואדבר עליך. לא אוכל לעמוד עוד כי נפשי נבהלה. האין זה כסד אשר נפרש שם אשתי? כסד? לא, אדוני. ליבי לא לתנני לחשוב כי בראותו את פניך התגנב לצאת מזה כפושע ואשם. ולבבי יגיד לי כי הוא היה שם. שמעיני אישי, אדוני. דיברתי בזה עם איש נצר ואומלל. הוא כסד בידיך. הלא תישא פניו, כי אהבה בשגגה, ולא בזדון ובמרמה. קרא לו לשוב. לא אתה אסנת, אני מקים לעת אחרת. אך, למתי? אם בקרוב יבוא? במהרה יבוא למענך. בערב הזה יהיה את האוכל? לא בערב הזה. למחר? לחם הצהריים? הצהריים לא ישב בבית. אם כן, איפה? למחר בערב. או ביום שישי בבוקר. או בצהריים. או בערב. או בבוקר הרביעי. דבר איתי על מתי יבוא. אנא רב לך, לכי לשלום. חיש מהר אבוא לראות פנייך. יפה ואומללה, מוות יכתבני אם לא אהבך. אדון יקר רוח, ואתה מדבר גואל? האם כסד ידע בטרם נסעת הגבירה כי השקת בה? הוא היה איש סודי, מהחל ועד כלה, וגם הוא היה הציר בינינו, אשר שלחנו כפעם בפעם. הוא היה הציר. הוא היה הציר, ובלא אחר. עזר אותי רפו. האם לא נאמן הוא?
נאמן. נאמן, אמרתי. אם אהבתני באמת ובתמים, הגד לי מחשבותיך. התבונן בה בשבתיים כסד יחדיו. כי חרד אנוכי, לבל יעשה דבר הנבלה, לנדיב לב כמוך. לכן אמרתי, הישמר לך. ובנות ונציה תעשינה מעשים בסתר אשר לא תעשינה לפני עיני בעליהן. הלא את לב אביה גנבה והיא נשא לך. אם תמצא עוד דבר, הגד תגיד לי. צו את אשתך לשמור משמרת בעיניים לקוחות. ותלך, ואני חיים לבדי. למה זה לקחתי לי אישה? מה לך, אדוני? אין שלום בעצמך? ראשי. איך פשע ראשך במטפחתי, וכאבה יעבור כרגע. מתפתח קטנה בחמו של ראשי! לשמחת לבבי מצאתי פה המטפחת הזאת. בעלי הפציר בי 100 פעמים לגונבה ולטיטה לו, ועתה כי מצאתיה, אבנתה בו את בעלי. מה תעשי לבדך? מה תאמר אם ניתן לך המטפחת? איזו מטפחת? המטפחת אשר נתן הכושי לאסנת לציקרון, ואשר הפצרת בי כמה פעמים לגונבה. ואת גנבת אותה? חלילה לי לגנוב רק במקרה נפלה. ידעתי כי אשת חיה לך. תניע לי. אגיד לי, מה לך אבל המטפחת? מה לך לדעת זאת? המטפחת הזאת אשליק בחדר כסף, באין רואה, והוא ימצאנה שם. בעל קינה יאמין באותות כלים מהבל. כמופתים נאמנים משמיים. עבדות בגדדי, בהי בגדה. רב לך שר הצבא לדבר בדבר. הרד במיליאל, עליך להקים הדבר כי העונב נשים מנאפת, כי אם לא זאת, בחיי העולם נשבעתי, כי מחר תהיה אחריתך. ישנתי עם כסת במיטה ומגב שיניי כי חזק לא יכולתי לישון. כן, קרא באוזניי משנתו אסנת שאהבה נפשי ננתי סוד יחדיו ואהבתנו מסותרת תהי. הנני לשסה אותה כשסה הגדי. אל תהי נמהה ברוחך, פן נאמנה היא, ולא עברו ברית קודש. אך זאת הגד לי. הראית המטפחת בידה ומקלעות רימונים עליה? כזו נתתי לה, והיא מתת ידי הראשונה. זה לא נודע לי. אבל היום התבוננתי כי במטפחת אשר ראיתי ביד אשתך מכה כסת זהה מעל אפיו. צמאני יואל, צמאני לדם, השמיעני כי כסד נגזר מארץ חיים. כדברך כן הוא, כסת אוהבי מת, אבל חוסה על אשתך, חוסנה וחיו תחיה. השמד זונה ארורה, השמד מעין חמלה. ואני נתתיך היום לפקיד תחת כסד. הנני עבדך לנצח.
עזבתי את משפחתי מלכה. לא ידעתי גברתי. עבדה והנפחתי מצרור שקלי זהב. תגידי, מי זה בשנה? לא ערב ממנות אשר ישיב זית, כסד על קנו. שלום אשתי, אדוני. השלום לך, ראיתי. קשה לדבר בלב הלב. האין מחזור לך, אסנת? אין מחסור כל דבר, אדוני. אך נא גם הדבר אשר הבטחת לי. איזה דבר, גמתי? כן, שלחתי לקרוא לכסד, לבוא לדבר איתך. כאב לי באפי כי הקור אחזני. אשאיר לי את מטבחתך. לך, אדוני. אותה אשר נתתי לך. איננה עמדי. היא איננה? איננה עמדי, אדוני. זאת אשר לחטאת עלייך. הן מטבח הזו ניתנה לאמי בתחילה מיד מכשפה מצחית. והיא אמרה לאמי, אם הבט תאבדנה, או תתננה לאיש זר, תגל בה נפש אבי. ואמי לפני מותה נתנה אותה אליי, בצווני לתיתה לאשתי לפני חתונתי. וכן עשיתי אני. האם באמת הופתעים תדבר? הלוח, תהתל בי. אמת יגחי כי. מי ייתן לא ראיתי את מטפחתה המאודי. ומדוע? דברי, האם עבדה? לא עבדה ממני? ולו הפים עבדה? לכי יביא אותה למען הרנה בעיניי. יש בידי לעשות כן, ורק לא אעשה אתה. כי תואנתה מבקש להרחיקני מדבר עצי. אנא השב נא את פקידך למקומו. הביא לי את המטפחת. חטא לך, כתוב ממנו, לא תמצא בכל הארץ. המטפחת. על אודות כסת. חפשתי לדבר אתה. המטפחת. הלא הוא האיש אשר הוקיר נפשך מפז, ובכל זרה וצוקה שם נפשו וכפו להצילך. המטפחת! לא תדחת עליך! סורי ממני! אם לא, האיש הזה רוח קינה עברו. לא הייתי כזאת מאוד בלתי היום. אין דרך אחרת בלתי ידע תושיע לך. קרב, התחנן לפניה. יש דבר חדש בפיך, גזרי יקר? הנני לחדש תקנתי. הפגיעי ועדי גבירתי. אל תאחרי עוד, למען אשוב לאדוני. לשווא הפגיעה היום. בעלי היה לאיש אחר. איננו בעלי עוד. כי יהפוך הכושי אורו, כאשר את ליבו הפך. לא אחירנו עוד. האם חרעף השר? הוא הלך מזה, מלא כעס וקצף. אלקה לקראתו, אראנו. עשה כן, ידידי. אלכה לי לבקשו גם. חסדי הגבירה אודה בענוות ליבי.
שלום קייסד, ידיד נפשי. מה הביא חלום אנה היפה והנעימה? זה שבוע לא ראיתיך. 7 ימים, לילה ויום. 168 מעלות בצל, המעלות בשמש. סלחי לי אנה. צורות גדולות עפפוני זה ימים אחדים. וכי אל רווחה, אשיב צל המעלות אחורנית. אך, קחי זאת מידי ועשיתי אחרת כמוה. זאת? מאין לך כסד? מי נתן לך זאת? אם לא, ראייה חדשה קנית לך מקרוב, ומטפחת זו נתנה לה היא למזכיר את האהבה? אתה ידעתי הנסיבה. מדוע לא באת לראותני? קשי האישה, יד השטן איתך בליבה רעה הזאת. שגית אנה, שגית מאוד. אם כן איפה? למי המטפחת? לא ידעתי, גביתי, כי מצאתיה בחדרי. הלכי ועשי לי אחרת כמוה, ועזבי אותי לבדי. ידעתי כי אישה כמוני טובה רק באיתך. הייתכן לנשק בסתר? נשקות שרי נשקות גדולות הן. שמעתני אומר כי ראיתיו חללה בצוריך, או שמעתי משפתיו דבר המבלה הזה. האם דבר בא בפיו? הוא הגיד הדבר. ומה הגיד? כי שכב מה? אמא עליה יחשוב כעולה ברוחך. מה? עליה? נבלה. התוודה! מטפחת. התוודה! התוודה והתעללת! לא. והתעללת, ואחרי כן התוודה! התוודה! מטפחת. פעל פעולתך סמי. השקהו כוס שקרו. אוי, שר הצבא. מה לך איתיאל, שר הצבא? איתיאל, אדוני! מה קרה פה? אדוני השבץ אחזהו והתעלף שם פעמיים. משחת רק אותו? אנחנו. היי, הנה הוא מתעורר, ואז מהרה יקום. לכן צא מזה החוץ. שוב אליי, כמעט כאן, כי דבר לי אליך. מה קרך עשה הצבא? האם ראשך פצוע? כסד היפו. עת שכבת על ערש תוואי, כי עורפה נפשך מרוב רוגז וכעס. והוא שוב ישוב הנה, כאשר צביתיו. לכן התחבא שם. אין רואה. למען תשמע כל אשר ידבר עמי. ואני אשאל את כסד על אנה הפילגש. וכאשר הוא ישחק, כן יוסף איתיאל להשתגע. כי הוא בקינתו יחשוב כי כסד האומלל מחתל באסנת אשתו.
השלום כסת הפקיד. אין שלום בעצמי. חל נא פני אסנת, אם לא תצליח בדרכך. לו הייתה אנה דעתך, כבר הוציאה מצרה נפשך. אגלף אותה אין לב. היא אומרת בעיר, כי אתה תיקח הנה לאישה. חפץ אתה לקחת? החסר דעה אני, כי אשא זונה לאישה. אך ריינה שמה, מי הבא לקראתנו? הנה לילית הזאת באה מקוטרת מור ולבנה. מה לי ולחנה, כי תרדפיני לי תמיד. ירדופך עזאזל וכל מלך הרעים! אך מלכה עולם מטפחת, אשר נתת לידי. הלא זאת מתנת יד אישה למזכרת אהבה? ואיך תתנה לי לעשות אחרת כמוה? קח לך, ואשיבנה אל האישה אשר בחרת בה. כי מלאכה כזאת ידה לא תעשנה. אל נענה הנעימה. למה זה תקצפי חינם? אם כן, איפה? בוא לארוחת הערב היום. צא ולך אחריה. מהר גאו דואג. ראית איך שחק על כי עשה הנבלה? ראיתי. וגם המטפחת ראית, מטפחתך היא כנפשך. יחכמו נצמותיה בשחת, באבדון יחסי אשמתה, כי לא תחיה עוד, ולא תראה עוד בוקר. אך אין לי דואג, חוסך על בלילה זה. בחר מהנק נפשה, במידה אשר היללה. משפטך אמת בצדק, וכן אעשה כאשר חרצת. ולעשות משפט בחסד, תנה אותו בידי. וכך עד זאת הלילה תשמע איך נפל הדבר. לוט מוונציה בא, אשר שלחו הנשיא. והנה, אשתך עמו. איך יישא הצבא? שלום ברכה. הנשיא ושרי העצה פוקדים לשלום לך. מה החדשות בפיך על עצמי ובשרי? שמחתי לראות פניך, אדוני. שלום בואך לכפתור. השלום לך דורג? השלום לחסד הפקיד? הוא עודנו חי. ריב ומדון פרס בינו, ובין אישי אדוני. אך אתה קרובי, תשים שלום ביניהם. היש דברי ריבות בין בעלך ובין כסד? במקרה לא טוב, יש ויש למורת רוחי, ונפשי חשקה כי יש לימוד, מרוב אהבתי לקסם. אוי, יש וגופרית. האם חרה לאדוני? אולי קרא לו אחרי אשר קרא באיגרת, כי אליו לסו לוונציה וחסד ימלא מקומו. ואני שמחתי לשמוע השרה הטובה הזאת. האם שמחת? אשמח לראותך שרת העם. מדוע תדבר כה איתי על אבי? מה שעוד! אם אספר זאת בוונציה, לא יאמינו לשמוע. מעשה זר שלא יעשה, עשית עשה. ואתה, לך נהיץ חפש, כברכיה היא. אוי, מה שעוד באבדון. צאי מנגד עיניי. ועל אודות האיגרת, הנני לשוב לוונציה. כסד ייקח פקודתי. ולפניך הנדי בוכילה כי תבוא לאכול לחם איתי בערב. שלום ברכה לכפתור, שלום שעירים וקופים. זהו הכושי האדיר שבו רשו כל שרי העצה כעמוד הטרק והמלאכה? ליבו נפח בקרבו ובא איתי לאיש אחר.
אבל לראות שיסתור ביוון. נפשי, לא טוב המעשה הזה. אך מי ייתן והיה זה כל חטאתו. צר לי מאוד, כי פסטי מתקוותי. לא ראית דבר? וגם לא שמעתי דבר, ולא עלה ליבי. ובכל זאת, ראית אותה עם כסד יחדיו. אבל לא ראיתי קול אבן, אף כי שמעתי כל מילה ומילה אשר יצא מפיהם. אני ונפשי ירבנה כי טהורה ומקיאה היא. זר הדבר בעיניי. לכי, ואמרי לה לבוא הנה. מי ישמע לעדות פיה? הנני אדוני. מה תבקש ממני? בואי נא אליי. ארין את עינייך. הביטי בי עין בעין. עשי פקודתכם הזונות. הניחי לשני הנערים לבדם בסגרי את הדלת. הישבי בנפשך, כי לא חילה בריתך. את בשחק נאמן, כי טהורה אני. את בשחת נאמן, כי חוזבת את! באומנתי, באלוקי, אישי, חפה, אני מפשע! תגידי לי, גברתי, מה היה לאדוני? מי הוא אדונך? אדונך הוא אדוני. אין לי אדון. אל תוסיפי לדבר עליי ממך. קראי לי את בעלך. אני אתה פה, גברתי. דואג, אדוני קרא לה שצמאי. ומדוע עשה זאת? לא ידעתי. רק אחת ידעתי. כי ערוות דבר לא רע למי, עודו. מי מסך בקיר בו רוח איבים הזה? לא יקוזה הבליעל, הולי ככה שולל גם אתה לאמור הכושי פרץ כנף עליי. אך הקשיבי, כל הפעמון הקורא לארוחת העבר. מיני עינייך מדי, ובואי לאוכל לחם עמהם. מה בפיקרה די? עד כה לא מצאתי, כי תזכר עמי באמונה. כן הוני אורכושי פיזרתי, ואבנה חפץ בעדיי, אשר די בחץ ים לפתות גם לבת כהן. מזרתי בידך לתיתם שורה אל אסנת, ואתה הבטחת לי כי במהרה תבוא, והתעלס איתי באהבי, ואין קול, ואין קשר. צא, טוב הדבר. לא טוב הדבר! כי אם רע מאוד, כי אתה נפקחו עיניי לראות כחש ורמייה. הנני הולך להגיד הדבר לאסנת. הנה,
הנה אתה ידעתי, כי חביר לב אתה. חכים לך הלילה הזה לבצע אחרית הדבר, ואם לא תסיס על אסנת ביום מחר, תכין לך כלי חמאס, ותערוב על נפשי לקחת. ומה עליי לעשות לבצע אחרית דבר? מלאכי ונציה באו להעביר את איתיאל מזה, ולחשוב כסף תחתיו. איתיאל הולך לארץ קדם, ואת אסנת ייקח עמו. לולא מוקש יינתן לו, אשר יצרינו מעבור מזה. ואין מוקש נכון לו, בלתי עם כסד יכחד מן הארץ. ואיך יכחד מן הארץ? אם תרוץ את גולגלתו, יכחד מן הארץ. הנה, הוא אוכל לחם בבית זונה הלילה. אם הערוב עליו השיבו. אחרי חזות הלילה, תבקש את נפשו בידיך, ואני אשמור מנגד להיות לעזר לך, וביד שנינו יומה. קומה, ונלכה דרכנו. הנה, שמתי השמלות על מיטתה כאשר שבית. לאמי הייתה שפחה, נחרפת לאיש, ושמה עזובה. אתה שר את השירה הזאת לעצת נפשה. תגיד לי, מלכה, היש ביד אישה להפר ברית ושבועה למול מעל נעוריך? יש ויש.
תעשי הנבלה הזאת בעד כל הארץ? ולמה לא אעשה כן? האם לא תעשי נת? נגד פני השמש אם יעשה הדבר כזה. נגד פני השמש לא אעשה גם אני. אפס בהשקת הלילה. ואני חשבתי כי הלילה לך מעשות זאת. לכי, לך לשלום. עמוד פה, מאחורי הקיר. הוא הולך לקראתנו, שלוף את הרבך, ופגר בו כגיבור משכיל. תמהב ראשן אבל! לחכות אותי אמרת. מת אני! פצוע אני! מרצחים! מרצחים! הכל כל חסד, דואג, הקים את ברו. אוי לי! בואו לעזרתי! נרצחתי! נרצחתי! אין איש לעזרתי! ודמי ניגרים ארצה! מי הוא שם? מי מצח שם? נרצחתי! זהו נושא דגל איטיאל. בוא אלה דואג! שודדים היכו לי, פצעו לי! נחושי לי! זהו אחד מהם! הייתה הוא האיש תמים ומרמה! אוי! כלב מזה! כלום בני האדם! שוקי נגזרה עד חציה! הביאו הנר! שומו שמיים! רדי הוא ולא אחר! מה היה הדבר? מה היה הדבר בלי? אנשים אחרים נפלו על כסד ורדי מחשך. אנשים נמלטו לנפשם, חסד עוד נשמתו בו, רדי מת. לכו איתי שרים, נשים מזור לחסד. הלא אמת הדבר, אמת הדבר אחרי נפשי. אך לא אזכיר התועבה נגד הכוכבים הזכים. ואף אם אמת הדבר, לא אשפוך דמה, לא אקרא אור בשרה, לבן הוא משלג. בכל זאת, מות, תמות, לבל תוסף לידי יחיש. כבה את הנר פה. ואכבה את הנר שם. הנני עמיתך בידי.
לי תפילה קצרה. לא אוכל לעמיתך, טרם תתרצי אל אלוהי הלוחות. את אומר לעמיתני? הן. אלי, הוא סעלה. אמן ואמן. המטפחת, היקרה לי, אשר נתתי לך למתת, נתת אותה על כסד. חיי נפשי, כי לא עשיתי זאת. שלח, וקראתי, ושאל את פיהו. כבר הגיד הדבר! ומה הגיד לך, אדוני? כי בא אלייך! דבר כזה לא יוכל להגיד. יעד כי סתום פיהו, דואג, הנאמן בכל ביתי, מילא אחרי דברי. הוא מת? הוא מת? היה עוז ליבך זונה, לבכות אותו על פניי. בקיצך זונה! פתח לי השר, אנא פתח לי הדלת. מילכה היא. אנא פתח לי הדלת. עמדי שם מהרגע! מלאך קראת. אוי אדוני, עלילות רצח בקרבנו, כסד היכה אחר הבחורים, רדי מוונציה. חטאי מת וחסד ומת. כסד לא הומת? אם כסד לא הומת, אין יתרון לרצח, והנקמה איננה מתוקה. גברתי, מי שלח בך יד? אנוכי בידי הרגתיה, היא סטתה אחרי אחת הנבלות, כי זונה הייתה. כאחד השדים תדבר, ותעני בעת שקר, זכה הייתה, כעצם השמיים. כסד דימה אותה, שאלי את בעלך וירידך, הוא היה הראשון אשר פקח את עיניי. האומנם בעלי הגיד כי גברתי מנפת? בעלך אישה, בעלך, אמרתי בשפה ברורה. אם הוא הגיד כצות, רחב יאכל בשרו, הכושי הרג את גברתי, מרצח, מרצח! מה נהיית פה? אם איש הנך, אנה כהשו בטנך פריץ, הוא אומר אתה הגדת כי אשתו מעלה בו. אנוכי הגדתי כל אשר ידעתי, ולא הוספתי דבר אשר לא מצא הוא, כי כן הוא. אבל, הגם הגדת כי שמת אשתו. כן. שקר וקצב דיברת, שקר קצב ודופי. הכי הנקייה הזאת שקבה עם כסד? עם כסד הלא אמרת? הגדתי לך, אישה, כסד הוא האיש. אך מחרי, צאי מזה, ותני מעצור לשונך. הנה עת לדבר ולא אתן מעצור לשוני. גברתי שוקבת פה, סבות את הרת... בשוט... ואתה בשוט ולשונך, סבות את הרצח. שמע ושאלה גדולה. המסת עמך! צאי, ולכי לך לביתך. לא כן בעלי, אדברה. התפלש באפר והילל. רצחת נפש זכה, נפש יקרה, אין כמוה בנושים. נפש חמיה הייתה, אפס דואג הוא יודע, כי עשתה נבלת עם כסד 100 פעמים. נתנה לו מטפחת המשי, אשר אנוכי נתתי לה, ואשר ראיתיה בידו. אל אלוהים הצבאות. החרשי, התעמקי. לא כן בעלי, אדברה. שני, הסתילי ולכי לביתך. לא אלך. הקשב כושי השר דעה, המטפחת אשר אמרת, אנוכי במקרה מצאתיה, ואתנת על בעלי, כי כמה פעמים הפציר בי לגנוב אותה.
הוא מרצח הביא לי. אין אבני יש בשמיים לגרום את הדבר הזה! הם נתני, השכיבו לי אצל גברתי. הוא אתה, אבן אוכל, אסנת, שאבה נפשי. אסנת! מחד אשר ימינך, יכול אוכל להורגך! תרמו מידו! לא צריך, אני הופכתי אותך חי! אין טוב לך ממוות ואין מח לך מחיים! יציאל, יקר ונדיב היית בימים מקדם. מה נאמר? מה נדבר עליך? כי הוא לי מרצח, אם טוב בעיניכם, אך תהונה, הוא, כי לא בזדון, כי אם בתום לב עשיתי מה שעשיתי. כסד. אתה ידעתי כי צדקת, אנא סלח לי. ואתה שאלונה את המשחית הרע הזה, מדוע התמכר לשחט נפשי וגבייתי כאחד? אל תשלמו דבר. ידעתם את אשר ידעתם. זה ומה לא הבטחתי לדבר דבר. מחובים איתו את שפתך. ואתה זה מן הבית, כי תלך עמנו. המזרע נגרע מעליך, ונתונה על שכם כסד. הוא המושל בכפתו. אוכילו לי מהרגע, ואדבר דברים אחדים. הן מודעת במיני צקי והאמונה עבדתיה. כאשר תכתבו דברי הימים על ספר, זה אשר תאמרו. כי אהבתי ואין תבונה, אך אהבתי תמימה. רוח הקנאה מוזר לי, אך אחרי אשר עברני שטף בעבר הצווח, עד אשר נועלתי ונוקשתי. כיהודי ההוא אשר השליך ספיר מיגו, יקר מכל הון ישראל. בעיניי, אשר מן אירועי לא למדו לשפוך דמעה, תיטופנה פי מים כעצי שמן בהרב. וגם זאת תספחו. כאשר הייתי בארם צובה, ראיתי איש ישמעאלי מכה אחד מאחינו לחרפת אמבינציה, והחזקתי בכלב הנימול ההוא, ויתקע חרבי בבטנו. כזאת. ושרתיך, אבן, אהבתי. והנני מת שיקה. כלב עז נפש. כלב עז נפש. הבית אל הנהרגים, השוכבים פה במיטה. חללי יתרהם. ואתה, כסד נציב הארץ, עשה משפט נורא באיש המשחית הזה.
מה נפשי. ארד הים הספינה להגיד בשערי ונסיה. כל דברי הקינה. Thanks for coming.